רמת השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. אני מודה למשפחה היקרה שהזמינה אותנו לפה, משפחת קול, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם בבית הזה לשמוע ולשמוח בכל ססון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, בעזרת השם. שיהיה בבית הזה הרבה שפע, הרבה ברכה, הרבה קולות של בכי, רק של שמחה, אבל ושל תינוקות קטנים ונכדים בעזרת השם. שבזכות זה שאתם מארחים, נכדה בעזרת השם, שבאים ומארחים תורה ואוהבים תורה, ישתבח שם הולד, שזה לא מובן מאליו בכלל בדור הזה. אנחנו נשתדל להכניס את זה גם בתוך השיעור שלנו. הגענו לשיעור שהוא מיוחד מאוד, אני חושב. זה שיעור שאני עובד עליו בתהליך של איזה חודשיים, עד ליום הזה בעצם, שאמרתי שבעזרת השם שיהיה לנו שיעור לפני חג שבועות, אז אנחנו נבוא ונדבר על זה. אני אנסה להתמקד בכמה נושאים עיקריים בשיעור הזה, שאחד מהם הוא יהיה מובהק מאוד, זה משהו שאני מתחבר אליו מאוד, זה משהו שאני חושב שרוב האנשים שיושבים פה בעזרת השם כן יתחברו לזה, וגם אם לא, אז גם בעתיד הרחוק בוודאי שהם ישמעו על זה והם יתחברו לזה גם. בדרך כלל רוב השיעורים שלנו זה שיעורים על עניינים של מוסר, מידות, דרך ארץ. משתדלים לבוא ולדבר בעניינים של גמרא, ענייני היום, איך זה מתחבר לתורה שלנו בעצם. ובעזרת השם אני מאמין שהשיעור הזה יצא ממנו בעזרת השם, כן? זה לא אנחנו לא עושים שום דבר. דברים טובים בעזרת השם, ויצא ממנו פירות טובים, שהשם יהיה רק בעוזרנו. השיעור הזה הוא מדבר על חג השבועות וגם על עניינים שמסביב לחג השבועות, למרות שמי יצפה בו כמובן אחרי חג השבועות, בעוד כמה וכמה ימים שיסיימו לערוך אותו, עריכה שהיא מקצועית בעזרת השם, ואנחנו גם בעזרת השם נאמין שאנחנו יהיה ממנו גם כמה הקצירונים קטנים. אבל בעיקר ניסיתי לקשר את השיעור הזה לאדם בעצם, שהשיעור הזה הוא לעילוי נשמתו, שזה דוד בן לילה, זיכרונו לברכה, הדוד, האח, החבר הקרוב פה של המשפחה היקרה, שאמרו לי, אם כבר נעשה שיעור תורה, רבנו, נעשה שיעור תורה לעילוי נשמת הדוד, שאנחנו אוהבים ואהבנו אותו מאוד, והוא כבר לא פה איתנו היום. ואמרתי לעצמי שלא סתם בחרתם את השם הזה שנעשה את זה, כי אין לנו דבר שמסמל את חג השבועות כמו דוד המלך. זה מתחבר מאוד, ואמרתי, אם כבר אנחנו עושים את השיעור הזה לעילוי נשמתו, אז בואו נעשה שיעור שמתקשר לדוד המלך. מי זה דוד המלך? מה זה קשור בחג לחג השבועות? ואיך מהשיעור הזה אנחנו נוציא ממנו את המיטב שלו בעזרת השם. ואני מקווה שבעזרת השם, חוץ מאשר נלמד מהשיעור הזה, אנחנו גם נהנה ממנו בעזרת השם. יש הרבה אנשים לצערי שלא יודעים מה זה המהות של חג השבועות, שזה חג שהוא נשגב מאוד ביהדות, שזה חג שמרבים בו תורה, זה לילה שבו אנחנו לומדים כל הלילה תורה, עושים את התיקון של ליל חג השבועות. זה דבר שאנחנו לא נעסוק בו ברוב השיעור, אבל יש הרבה אנשים שאני אומר את זה ככה, צערי, כן? שאנשים ככה מעבירים את החג הזה בצורה שהיא חופשית מדי, הם חושבים שזה מאכלי חלב, ריקי, מה בישלת לחג? עשיתי עוגת גבינה, משהו, עשיתי זה, עשיתי פה, עשיתי שם, עשיתי פסטה רביולי, עשיתי סלט ירוק קצוץ, עשיתי זה, כולם ייהנו. בוא נגיד שהסעודה בחג הזה, אולי זה הדבר כמעט הכי שולי שיש. כי החג הזה, חג שבועות, זה חג של מתן תורה. זה היום שבו הקדוש ברוך הוא, במרכאות, בשפת הגמרה, התחתן עם עם ישראל. זה היום הזה שהקדוש ברוך הוא בעצם התחתן ונשא את עם ישראל, כן, בכתובה, שהכתובה הזאת זה התורה הקדושה. שאנחנו אומרים בבוקר, כן, עם התפילין, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצד גשול, מה זה והרסתיך לי? מלשון אירוסין. והרסתיך לי בחסד ורחמי, והרסתיך לי באמונה, וידעת את הקדוש, את השם יתברך.
מה זה בעצם הדבר הזה של אירוסין? שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא ביחד. שאנחנו עושים איתו בעצם צוותא. זה הלשון של המצווה. וזה בעצם מה שקיבלנו בחג שבועות. לקבל על עצמנו עול תורה ומצוות. קיבלנו על עצמנו אבא, נעשה ונשמע. בלי שאלות, בלי שום דבר. הכלל הראשון, שבן אדם לפני שהוא מקבל את התורה על עצמו, התורה עצמה היא דבר שהוא קדוש. הוא טהור. מה זה קדוש? זה מובדל. אומרים לאישה בחופה, הרי את מקודשת לי. מה זה מקודשת? מובדלת. בך בחרתי מכל הנשים להיות לי לאישה. זה בעצם מה שרציתי, אותך מכולם. זה מוקדשת. זה העניין של מקודשת. ביום שבת מה עושים? כמו שהבאתם לי פה יין עם כוס, קידוש. מה זה קידוש? מבדיל את יום השבת מכל הימים. קדוש ברוך הוא עשה אותנו לעם קדוש. עם מובדל. בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את מה? תורה. את תורתו. בדיוק. בחר ונתן לנו את התורה. זה מה שאנחנו אומרים כל בוקר בברכות התורה. אנחנו מודים לשם יתברך שנתן לנו בעצם את התורה. אבל, ואבל לא כזה גדול, בשביל לקבל את התורה שהיא דבר קדוש וטהור, גם בן אדם עצמו צריך להיות קדוש וטהור. מה זה קדוש וטהור? בעזרת השם בשיעור הזה, הלא ארוך, אני לא אמשוך ואגזול יותר מדי זמן, אני אנסה לתמצת את השיעור ולהתמקד בדבר הכי, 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 הכי חשוב לקדוש ברוך הוא, שזה אחרי עם ישראל שאנחנו בניו, עבדיו, אוהביו של השם יתברך, מה זה בעצם הדבר הזה שאנחנו צריכים להתחבר אליו הכי הרבה מהכל? אומר דוד המלך בספר תהילים, ראשית חוכמה יראת אדוני, שכל טוב לכל עושיהם. מה זה הדבר הזה שאומרים לבן אדם, תשמע, אתה בן אדם חכם, תשמע איך אני מחזיק ממנו, יש לנו, כן, איזה מישהו, מנהיג, חכם, אני מחזיק ממנו חכם. אבל אומר דוד המלך, מה זה ראשית חוכמה? הראשית של החוכמה שלך זה יראת השם. בן אדם אומר לי, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, מפה ועד זה, אני דתי יותר ממך רבנו, אני פה, אני שם. אבל אין לו יראת השם, אין לו יראת העונש. אומר דוד המלך, ראשית חוכמה, הדבר הראשון שצריך להיות לאדם, זה יראת השם. בן אדם אומר, אני רוצה לחזור בתשובה, רבנו, מהלב. אני רוצה מהלב שלי, הוא לא יודע שעל הלב יושב היצר הרע. מאיפה בן אדם הכי הרבה מתחזק? מהשכל. מהשכל שבן אדם מבין דבר מתוך דבר שהוא למד אותו? רגע, עכשיו למדתי בשיעור שאסור להלוות בריבית. עכשיו למדתי בשיעור שמי שמוכר סמים, או מי שעוזר בדבר הזה של הסמים, או אפילו רק מעביר סמים, או רק עושה דבר כזה שקשור לזה, בונה, יש לו דין של רוצח. מה הוא עושה אחרי השיעור? אם הוא שמע את השיעור הזה כמו שצריך, והבין שעירתו קודמת לחוכמתו, ככה הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה דף י"ט. מי זה בן אדם חכם שהעירה שלו קודמת לחוכמה שלו? עירתו קודמת לחוכמתו. אני מפחד מהשם לפני שאני חוכמס, לפני שאני חכם בכלל. מי זה בן אדם חכם? זה בן אדם שפוחד מהקדוש ברוך הוא. מה, אני לא פוחד מהשם אבל, רבנו, למה אתם ככה מפחידים? למה אתם ככה זה? למה? לא. ראשית חוכמה, יראת השם. בן אדם שהוא חכם, הוא פוחד מהשם. בן אדם שהוא חכם, יש לו עכשיו עבירה בפתח, למה אני לא עושה אותה? אני פוחד מהשם. שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. מי שרוצה שהקדוש ברוך הוא תמיד יזכור אותו, זה בן אדם שהוא פוחד. פוחד מהקדוש ברוך הוא. שלמה המלך היה פוחד מהשם. דוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך יראתי. אני חושב על הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך, כל הגוף שלי נהיה חדודים חדודים. איך אומרים? אור של ברווז. זה קודם בן אדם שהוא חכם באמת. הרב שלי אמר לי לפני כמה ימים, הוא אמר לי ככה, תדע לך אברהם,
בן אדם שיש לו בושה, יש לו גם שכל. בן אדם שאין לו בושה, אין לו שכל גם. בהמה הולכת בלי בגדים ברחוב, נכון? נכון? אין לה שכל. מה יש לה? חוכמה אולי. אולי הפינגווין ידע להקפיץ עוד איזה כמה ימים, איך קוראים לזה? בתאילנד יש כל מיני פילים, נכון? הם בועטים בכדור, הם עושים זה. חוכמה. אבל מה אין להם? בינה. הם לא מבינים שהם הולכים ערומים בחוץ. בן אדם שיש לו בושה, יש לו גם שכל. בן אדם שאין לו בושה, הוא מתחצף, הוא מדבר לא יפה, הוא עונה לאנשים באמצע הרחוב, הוא מרים ידיים על אנשים באמצע הרחוב, הוא מתחצף לנהג אוטובוס, הוא אומר לרופא, אתה עובד אצלי. בפנים, הוא לא מתבייש, נכון? מי שאין לו בושה, גם אין לו שכל. אם אין לו שכל, אין לו עירה. כי הוא צריך בשביל שיהיה לו עירה, שכל, להבין. אבל אין לו בושה, הוא לא מתבייש. הוא יכול לעשות דברים בפנים של בן אדם. הוא לא מתבייש. טוב, הוא לא מתבייש מבשר ודם, הקדוש ברוך הוא. אתה לא מתבייש ממנו אפילו. דוד המלך, כל החיים שלו היה עסוק במה? במה? בעבודת השם. דוד המלך זה אחד מהאנשים הבודדים בעולם, הבודדים שנקראים עבדים. עבד. אנשים איבדו את זה, מה זה להיות בדור הזה, כן? מה המטרה של הבן אדם? בחיים, בכלל, מה המטרה? המטרה היא לצאת מהעולם הזה. היום שלחו לי איזה סרטון, ניבלתי. בן אדם, ממש ניבלתי. בן אדם עובד בבית העלמין, בבית הקברות, צילם שהוא סיים לחפור קבר, והוא מתחיל להדליק, התחיל, אמרו לי, עשה לייב מהבית קברות. רבותיי, ככה הוא עומד מול הקבר. מי אתם חושבים שלא יגיע לפה? מי אתם חושבים שלא יגיע לפה? אתם עסוקים כל היום בסרטוני טיק טוק, באינסטגרם, בלייקים, באיך אני מראית, באיך אני מתלבשת. רבותיי, כולם מגיעים לפה. תתעוררו. זה עירתו. זה עירה. בן אדם מפחד מיום הדין, פוחד מהשם. זה לפני הכל. דוד המלך אומר, ראשית חוכמה. איפה החוכמה של האדם? עירת השם. ראית בן אדם חכם? הוא פוחד מהקדוש ברוך הוא, למה? הוא פוחד לעשות עבירות. הוא לא פוחד לבגוד באשתו. היא לא פוחד לבגוד בבעלה. מה אין לה? לא בושה. ואם אין בושה, אין שכל? אין שכל, אין עירה. עם ישראל, תדעו לכם, מי מבני בניו של אברהם אבינו? גומל חסדים, ביישן ורחמן. דוד המלך היה גם גומל חסדים, ארוממך השם כי דיליתני לא שמחת יובי לי, נכון? יש שם עשיר על השם כי מה? כי גמל עליי. נתן לי חסד. היה גם ביישן, היה גם מנוותן, היה בו הכל בדוד המלך. לא סתם שרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. למה? כליל המעלות. בואו תקשיבו מה הגמרא אומרת. אמר רב, לא אברי אלמה אלא לדוד, לא נברא העולם אלא בשביל דוד המלך. אומרת הגמרא, כל העולם הזה נברא בשביל מי? בן אדם אחד. דוד המלך. רש"י אומר למה. אומר, בזכות דוד שהיה עתיד לומר שירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. למה נעשה לכם את ההקדמה הזאת על דוד המלך? תכף תבינו למה הוא היה כזה חשוב ויקר לקדוש ברוך הוא. למה דוד המלך היה כזה אהוב אצל השם? בואו תבינו. אומרת הגמרא, מסכת עבודה זרה, דף ה. דרבי שמואל בר נחמני אמר, אמר רבי יונתן, מה היא דכתיב? מה זה שכתוב נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם על נאום? אומר, דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה. דוד המלך הקים את עולם התשובה. דוד המלך מלמד אותנו איך לשוב לשם יתברך. אומרת הגמרא שלא נברא העולם הזה אלא בשביל דוד המלך. שאמר גם תודה, גם שיבח את הקדוש ברוך הוא וגם מה? הקים עולה של תשובה, עולם של תשובה. מלמד אותנו דוד המלך איך לעשות תשובה. בואו תקשיבו.
ואמר שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל העושה מצווה. אומר המהרש"א, מה זה מצווה? כל פעם שכתוב סתם מצווה, איזה מצווה זאת? צדקה. תקשיבו מהם. אומר, העושה מצווה אחת בעולם הזה מקדמתו, והולכת לפניו לעולם הבא, שנאמר, והלך לפניך צדקך. כבוד השם יאספך. שבן אדם עושה מצווה בעולם הזה, אל תצפו לקבל פה כל מיני דיווידנד. אין. שכר לא בעולם הזה. בן אדם עכשיו הניח תפילין, הוריד, אומר את המשנה באבות, אין שכר בכל העולם כולו, כל הכסף שיש, כל הזהב, מה שאתם חושבים, כל הדברים, לשלם לו על מצוות תפילין אחת שהוא הניח. כל המצוות מחכות לאדם בעולם הבא. שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. הקדוש ברוך הוא יאסוף אותך. אבל אומרת הגמרא, וכל עבירה שאדם עושה אותה, מוליכה אותו ליום הדין. מלפפת ומלפפת אותו, אומרת הגמרא. ולא, אומרת הגמרא, שנאמר, ולא שמע אליה, על מי זה? על יוסף הצדיק, שלא שמע לאשת פוטיפר. ולא שמע אליה לשכב אצלה, להיות אימה. אומרת הגמרא, מה זה לשכב אצלה, להיות אימה? לא לשכב אצלה בעולם הזה, כדי לא להיות איתה בעולם הבא, שנאמר קשורה בו ככלב. בן אדם חד ושלום עכשיו, אומרת הגמרא, הלך עם גויה, אשת פוטיפר הייתה גויה, היא קשורה בו ככלב בעולם הבא. כמו כלב. דוד המלך ילמד אותנו היום איך לעשות תשובה גם על זה. על כל הדברים האלה. אומרת הגמרא, וככה גם, לא עלינו ולא אף אחד מעם ישראל, ככה גם העבירה, קשורה בו ככלב. עד שהוא עושה עליה תשובה. אנשים, עוד פעם אני אגיד את זה, כן? אנשים היום חושבים שתשובה זה כיפה, זה זקן, זה כובע, זה שטריימל, זה כל האלה על הראש. ממש לא. היום אנחנו לימד בעזרת השם, השם יהיה בעוזרנו, איך עושים תשובה? מה זה בכלל הדבר הזה תשובה? ואיך זה מתקשר לחג השבועות? בשביל להמחיש לכם עוד פעם, מה זה הגדולה של דוד המלך, במעשה קצר, מי זה היה דוד המלך ומה זה בן אדם אהוב אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. אומרת התורה שדוד המלך היה אחד מהאנשים שעבר הכי הרבה איסורים בעולם. קשים מאוד מאוד מאוד. בעצם מאז שהוא היה צעיר. שמו אותו רועה צאן בכוונה. חשבו אותו ממזר, הייתי זר למשפחה שלי, זר זה ממזר. לבני אמי, אחים שלי רצו שאני אמות. הם שלחו אותי, לאן? שלחו אותי לאן? לראות צאן. למה? הם קיוו שיאכלו אותי האריות והדובים. דוד המלך, חשבו, אומרת התורה, דוד המלך רצו אחים שלו שהוא ימות. מה עשו? שמו אותו, הוא רואה צאן, ילד בן 12, לך לך, אתה תראה שם את הצאן, אתה... מי ייתן? היום לא תחזור הביתה. מגיל קטן. עד שבא שמואל לבית של ישי, ישי זה אבי דוד, ומשך אותו למלך. סיפור הידוע שקפץ עליו השמן על הראש וכו'. אנחנו לא ניכנס לזה. ומאז שהוא התחיל מלך, שהוא התחיל להיות מלך חלם ישראל, שהוא חשב שכל הבעיות נגמרו, הבעיות רק התחילו. הגמרא אומרת במסכת ברכות על דוד המלך, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. תדע לך שיש לך ילד בבית שהוא מכור לאלכוהול, שהוא מכור לסמים, שהוא מכור להימורים, שהוא מכור לכספים, לנשים, אפילו ילדה, כן, כל פעם נשתמש בלשון של ילד, אפילו ילדה, שהוא מכור ועושה לך צרות, זה נקרא תרבות רעה. אומרת הגמרא, קשה תרבות רעה, בתוך הבית של הבן אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג, מה זה? מלחמות, טילים, אטום, זה מלחמת גוג ומגוג. זה שתי טילים, אליהו צדיק, וגמרנו. נכון?
אומרת הגמרא, ילד רע בבית, זה גוג ומגוג כל הזמן. אתה חושב שהדפיקות הבאות בדלת, שעכשיו, זה משטרה, זה הנה באים לקחת אותי עכשיו, באים, סליחה, עכשיו באו לקחת את הילד שלי, אתה פוחד. מה הולך להיות עכשיו? ולא תאמינו, את מי נותנים דוגמה בגמרא? דוד המלך. כתוב בתהילים, מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום, בנו. מי עודף אחריו? מי עושה לו את המוות? מי? הבן שלו. אבשלום. רודף אחריו, רוצה לרצוח את אבא שלו, מורד במלכות, נותן עצה לאמנון עם תמר, ואמנון אונס את תמר. חוץ מכבודכם, הולך עם הנשים של אבא שלו. תארו לכם איזה מכאובים הבן אדם הזה עבר. נפטר לו הילד, איך שהוא נולד אחרי כמה ימים, הילד נפטר. אבשלום מת לו בהמשך. מורדים בו במלכות. היועצים שלו נהפכים לו את האויבים הכי גדולים שלו. הכי ענקיים שלו, דואג באחיתופל. והוא לא נשבר. אומר לו, אבא, כל משבריך וגליך עליי עברו. מי שבן אדם הכי קשה לו בעולם, חוץ מכבודכם, יושב בבית חולים, יושב בכל מיני מקומות, חשוך לו בלב. איזה ספר הוא הולך לפתוח? תהילים. קשה לו, רוצה להתפלל על מישהו. איזה ספר הוא פותח? תהילים. כי כל הצרות הכי גדולות שיכול לעבור על בן אדם, כתוב בספר תהילים. כל המשברים שעברו עליי, אומר דוד המלך, יש שמה. כל משברים שיכול לעבור על כל אחד מפה, יש שמה. אני עברתי הכל, אומר דוד המלך. הכל, מה שאתה רוצה. אישה שלי מבזה אותי. הלך לי הילד. הבן שלי הרג אותי. חברים שלי מדברים עליי, משקרים אותי. דיברו עליי לשון שקר, לשון רמייה. בפנים אומר לי שהוא אוהב אותי, אחרי זה הוא בא, מלכלך עליי. זה דוד המלך, רבותיי. ואחרי כל זה, שהוא מלך של ישראל, תקשיבו טוב, שהוא מלכו של כל עם ישראל, הוא במצב הכי גרוע בחיים שלו. הבן שלו מורד בו, בסיטואציה שאני עכשיו הולך לספר לכם, הבן שלו מורד בו, המלכות, כולם רוצים להרוג אותו, דוד המלך, והוא יוצא מהארמון. תקשיבו טוב מה קורה. הוא יוצא מהארמון יחה ובורח. בורח. עם מי? עם שר צבא, אבישי בן צוריה, איתו ועוד כמה ככה חיילים. הוא יוצא מהארמון, רץ, בורח, בורח, בורח. אומר את התורה, תקשיבו טוב מה קורה. הרב הראשי לישראל, הרב הכי גדול, ראש הסנהדרין, חוץ מכבודכם וכבוד כל הרבנים בארץ, נחבר את כל הרבנים בארץ בעירתם וחוכמתם, לא נגיע לראש, לאחד מהסנהדרין שישבו פעם, בימי דוד המלך, לפני כמעט 2,000 שנה. הבן אדם הכי חכם שיש, יוצא על דוד המלך, מתחיל לזרוק עליו אבנים, על המלך. מבזה אותו, משפיל אותו. דוד המלך אומר, והוא כללני כללה נמרצת. מה זה נמרצת? זה ראשי תיבות. נואף, מואבי, רוצח, תועבה. נואף על מעשה בת שבע שלא היה, רוצח שרצח את יואב בן צוריה, הבעל של בת שבע, מואבי שבא מרות המואביה, ישי זה מהצאצאים של, אתה בכלל לא יהודי, כביכול, תועבה, שהמעשים שלך הם תועבה אחת גדולה. אומר לו אבישי בן צוריה, שהיה נאמן לו, תקשיבו מה אומר, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? העברנה והסירה את ראשו. תן להיות. עכשיו אני מוריד לו את הראש. עכשיו אני מוריד לו את הראש. תן לי המלך רק שנייה, אופציה אחת קטנה, תראה מה הולך פה.
אך, תראו מה דוד המלך אומר לו, כה יקלל, כי השם אמר לו כלל את דוד. אנחנו ויקלל. כי מי אמר לו לקלל? קדוש ברוך הוא. תקשיבו טוב. וכאשר קילל שימי בן גרה, זה ראש הסנהדרין. אבישי בן צוריה אמר, הוא מורד במלכות, צריך להרוג אותו עכשיו. אמר לו דוד המלך, מה פתאום? אומרת התורה שדוד המלך התחיל לבכות. אמר, אולי הקדוש ברוך הוא יראה בעוני, בעיניים שלי את הדמעות, וישיב לי טובה תחת הרעה. יש ספר שנקרא שבט מוסר. הוא כותב בפרק י"ט, פרק 19. יש שלוש רגליים לקדוש ברוך הוא למרכבה. אברהם אבינו, יצחק אבינו ויעקב אבינו. חסר לו רגל אחת. אומר שבט מוסר, ובאותו רגע שזה קרה, ודוד המלך שתק, קיבל את הביזיונות באהבה, הפך להיות רגל רביעי במרכבה. כתב את ספר תהילים, הרב הכי חכם בישראל, הבן אדם המושלם ביותר. מתי הקדוש ברוך הוא הריץ אותו הכי הרבה? שהוא שתק. אומר רבי נחמן מברסלב רבנו הקדוש, ועיקר התשובה, שישמע ביזיונו, ידום וישתוק. תהליך ראשון של התשובה, סתום את הפה. מבזים אותך? מי ביזה אותי? הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לנקות אותי מהאבונות שעשיתי כל השנים. אומר החפץ חיים, תדע לך שהדבר שאם היינו יודעים מתי הולך לבוא ביזיון שמבזים את האדם, היינו צריכים ללכת למקווה, לטבול, לשים בגדי שבת עליך, עכשיו תבזה אותי. עכשיו תבזה אותי. ביזיונות שבן אדם עובר, חס ושלום, זה מנקה אותו לגמרי. למה? אומרת הגמרא שהדבר ביום של המיטה מתחפרים לאדם עוונות קשים מאוד, שבחייו הוא לא יכל לכפר עליהם. שבן אדם עכשיו מבזה אותך ואתה שותק, וזה מתת. זה כאילו בן אדם מת, המלבים לך ומור ברבים, כאילו שופך דמים, נכון? אלבנת עכשיו מישהו, הרקת אותו, והוא שתק. זה כאילו מתת, התחפרו לך אבונות. ישמע ביזיונו, ידום וישתוק. שתוק. מה דוד המלך מלמד אותנו? עיקר התשובה, שתוק. ביזו אותך, השפילו אותך, אמרו עליך דברים קשים. ואין אדם בעולם שאמרו עליו דברים קשים כמו דוד המלך. מה הוא עושה? שותק. תנו לכם, חג שבועות הזה, אתם רוצים להתחזק במשהו? תחזקו בשמירת הפה. שמירת הלשון. איך הרב אמר לי אתמול? אברהם, יש הרבה אנשים שלוקחים הרבה חומרות עליהם. הלוואי, התחזקו רק בבן אדם לחברו. אומר רבי אליעזר פאפו, בעל הספר פלא יועץ, יש מצווה ביהדות, ואהבת לך כמוך. יש מצווה כזאת. לאהוב אחד את השני, כאילו אתה אוהב את עצמך. ויש דבר שנקרא חיבוב מצווה. מה זה חיבוב מצווה? בן אדם עכשיו קונה בבית כנסת, פתיחת ההיכל, עלייה לתורה, זה חיבוב מצווה. איך הוא מוסר הנפש על זה? והוא לא יודע שאם הוא פתח לחבר שלו את הדלת, בבית כנסת שייכנס, בוא חבר, בוא שב. זה מצווה שעולה על כל המצוות האלה שדיברנו עליהן. כי זה רק חיבוב! אבל שאתה מקיים ואהבת לך כמוך, זה דבר ענק. מה יסמיך אחד לשני? איזה פסוקים? הוכח, תוכיח את עמיתך, ואהבת לך כמוך. כשאתה בא היום, ואתה מארגן שיעור תורה כזה, זה אין ואהבת לך כמוך יותר מזה. למה? זה שיעור שמדברים על תוכחה.
מדברים על דברים שצריך להשתנות. למה הקדוש ברוך הוא הסמיך את זה לזה בפסוקים? אתה אוהב מישהו? תוכיח אותו בדרך של נעימות, אם אתה יודע בכלל להוכיח. אתה מחלל שבת, אסור חלל שבת. איפה? זה לא הוכחה. זה הבאשת את רחו, אומר. רבי נחמן מברסלב אומר, ברגע שעשית כזאת תוכחה מגעילה, הבאשת את הריח של הנשמה שלו. עכשיו יכול להיות שהוא יעשה את העבירה ביותר כוח אפילו. גם שמאדם הוכיח מישהו על משהו שהוא לא עשה כמו שצריך, יש לי שיעור על זה שלם שעשיתי אותו, זה היה בנהריה. שיעור שלם, מה זה תוכחה, איך מדברים, איך באים, באיזה גישה, באיזה דרך, כמה אני צריך להשתנות בזה אפילו, לפני כולם, כן? לפני כל מי שיושב פה. להוכיח בן אדם, זה לא כזה פשוט להגיד לו שהוא טועה. ועוד אתה רוצה שמהטעות הזאת בסוף יצא טוב. בואו תקשיבו. יש מזמור בתהילים שנקרא מזמור התשובה. זה מזמור נ"א בתהילים. בואו תקשיבו מה דוד המלך אומר. למנצח מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. מי שהוכיח את דוד המלך על מעשה בת שבע, זה נתן הנביא. מה הוא בא אליו? מה הוא אמר לו? אמר לו המלך, יש לי שאלה. יש בן אדם עכשיו, יש לו כבשים הרבה. מלא. עדר, עדר, עדר. ובא יום אחד להתארח אצל איזה עני בבית. וראה שיש לו כבשה אחת. קצת, הוא חמד אותה, יש לו הרבה עדרים, אבל הכבשה הזאת הייתה לו כמו לבת. כמו בת שלו היא הייתה. מפיתו אכלה, הכל. ופתאום העשיר הזה ככה בא ולקח את הכבשה הזאת. מה הדין שלו? מה הדין שלו? אומר לו דוד המלך, בן מוות האיש ההוא. ישלם ארבעתיים, פי ארבע ישלם. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, תדע לך, דוד המלך לא ידע שהוא דן את עצמו. אבל מה נתן הנביא בא אליו? באיזה דרך? של משל. תגיד לי, מה אתה אומר על זה וזה? אז הוא אמר לו, אדוני המלך, זה אתה. גם שאתה שופט בן אדם אי פעם, אומר רבנו הקדוש בשם הבעל שם טוב, ככה קיבלתי ממורי הבעל שם טוב, שלפעמים רוצים שהאדם יפסוק לעצמו את הדין, יש לי גם שיעור על זה, בצדק תשפוט עמיתך, שלפעמים רוצים שהאדם יפסוק לעצמו את הדין, אז מה מביאים לו? דין בדיוק כמו שלו, שהוא ישפוט אותו. והוא לא יודע שהוא שופט את עצמו. דוד המלך שפט את עצמו. אמר, והוא ישלם ארבעתיים, פי ארבע. אומר רש"י, נענש בארבעת ילדיו. אמנון שאנס את תמר, הילד, התינוק שנפטר לו, ואבשלום שמת לו. שאתה עכשיו שופט בן אדם, תיזהר. תיזהר. נתן הנביא בא אליו במצווה של תוכחה, אבל איך הוא עשה את זה? בזהירות, בעדינות. אומר דוד המלך, חנני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחה פשעי. אבא, תהיה איתי חסיד בדין. תמחה את הפשעים שלי לאט לאט, אל תחמיר איתי. כרוב רחמך מחה פשעי. ערב קפסני מאבוני ומחטאתי תארני. אם צריך, תכניס אותי לגיהנום. מכבסה. תכניס אותי. תראו מה אומר לו. כי פשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. יש מבעלי המוסר. רבנו יונה כותב בשערי תשובה, שבן אדם צריך לחשוב עם עצמו לשבת, מה עשיתי אי פעם בחיים רע לקדוש ברוך הוא. כי אומר דוד המלך, כי פשעי אני אדע וחטאתי לנגדי תמיד. כל מה שעשיתי לך זה תמיד מול העיניים שלי, ואני מתחרט על זה, תכף תראו. לך לרבתך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדבריך, תזכה בשפטיך. אומרת הגמרא, שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, למה יש מגן אברהם? כתוב אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב.
למה אין דוד? אמר לו, אותם ניסיתי, אותך לא. אמר לו, תנסה אותי גם. אמר לו, אתה בטוח? אמר לו, כן, נסה אותי. אמר לו, אני גם אגיד לך במה אני הולך לנסות אותך. באישה. אמר לו, נסה אותי. קם בבוקר דוד המלך, אומרת הגמרא ככה בלשון של צניעות, עשה את המעשה עם אחת הנשים שלו בבוקר. למה? שלא יקפוץ עליו יצרו. הוא ידע שהקדוש ברוך הוא הולך לנסות אותו. ונעלמה ממנו ההלכה, עבר קטן יש לו באדם, מרעיבו שבע, מזביעו רעב. אתה חושב שהסבעת את עצמך? ממש לא. רק הרעפת את עצמך עוד יותר. וראה דוד המלך את בת שבע, שהיא הייתה מותרת לו, והיא לא אסורה לו. הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. זה טעות. והגמרא ממשיכה בזה, זה לא השיעור שלנו. ודוד המלך היה עם בת שבע. אומרת הגמרא, לא היו ראויים עם ישראל לעבוד את העגל, ולא היה ראוי דוד המלך לחטא בת שבע. שנאמר, ליבי חלל בקרבי, אין לי יצר הרע. אין לי. תקשיבו מה אומר לקדוש ברוך הוא. לך לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדבריך, תזכה בשפתיך, תזכה בשפתיך. שלא יגידו שאני ניצחתי אותך. תזכה בשפתיך, תצדק בדבריך שאמרת שאני איפול, בגלל זה עשיתי את זה. תראו מי זה היה דוד המלך. חושש לכבוד הקדוש ברוך הוא שלא יפגע. אני איפול בעבירה, שזה לא עבירה, שמותר לי. אבל יש לזה ריח של חטא, אומר הזוהר. זה לא נראה חטא, אבל בעיני אנשים הסביבה, כמה צריך להיות נקיים מישראל. וואי, וואי, וואי. חוץ מאשר אדם צריך להיות נקי מהקדוש ברוך הוא. אבל בן אדם צריך להיות גם נקי מהסביבה שלו, מישראל. והייתם נקיים מהשם ומישראל. מעם ישראל. דוד המלך, כולם חשבו שהוא מה? היה בחטא עם בת שבע. אבל הקדוש ברוך הוא ידע שזה לא. כי רק לך, מה אומר לו? לבדך חטאתי. רק לך. זה לא להם, אתה יודע שזה לא חטא. תקשיבו מה אומר לו עוד. תקשיבו מה אומר דוד המלך, וזה הפסוק של השיעור שלנו. תקשיבו מה אומר. על המדע פושעים דרכך, וחטאים אליך ישובו. הדרך הכי הכי טובה בעולם שבן אדם יכול לעשות תשובה שמחפרת לו על הדברים, דוד המלך לימד אותנו. על המדע פושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. אני אעשה זיכוי הרבים והחטאים שאני עשיתי לך ישובו אליך. דעו לכם, הדבר הכי גדול בעולם שבן אדם יכול לעשות בו ולחפר על כל מה שהוא עשה אי פעם, זה זיכוי הרבים. אם עשית אחת ושלום דברים לא צנועים, תעשה שיעור על צניעות. הלכת פעם בחוסר צניעות, החטאת את הרבים, שהרמב״ם פוסק להלכה שמי שמחטיא את הרבים, לא דנים אותו לקו זכות אפילו. כי מלא אתה, בואו תקשיבו, תקשיבו מה זה ההלכה בישראל. לא כי אני המצאתי את זה, הרמב״ם כתב את זה. בן אדם עכשיו ביטל מצוות עשה. לא קרא קריאת שמע, לא הניח תפילין. זה מצוות עשה, של קום ועשה. עושה תשובה, אבא, חטאתי, אביתי, פשעתי, לא חוזר על זה יותר, אומרת הגמרא, מיד הקדוש ברוך הוא מוחה לו. למה? זה מצוות עשה. יש מצוות לא תעשה, שזה מצוות קצת יותר חמורות. לא טבע של גדי בחלב אמו, איפה שכתוב לא. לא זה מצוות לא תעשה, זה לאווים שבתורה. שאסור לאכול מאכלים לא כשרים, זה לא. לאכול חזיר, זה לא. לא תאכלו מכל התועבות האלה, זה לא. תשובה לא מספיק. צריך גם שיום כיפור יבוא, ואז מחפרים לו על הכל. צריך את זה גם. יש עוד מדרגה. עבירות שיש בהן קראת. חילול שבת, חס ושלום. נידה, אכל חמץ בפסח. זה קראת. זה אבון חמור מאוד לפי התורה. ממש. לא מספיק תשובה, לא מספיק יום כיפור, חד ושלום צריך שגם יבוא על האדם איסורים. ואיזה איסורים? גם על זה פעם אחת עשיתי שיעור.
יש איסורים שבן אדם מקבל על עצמו תורה, מצוות, והוא מתייסר מזה, זה איסורים גם. אבל יש איסורים לא רק של תורה ומצוות. חד ושלום, דברים רעים בפרנסה, כל מיני מחלות, זה דברים של קראת השם ירחם. יש עוד מדרגה אחרונה, שהיא הקשה מכולם. אליהו צדיק, לא רק שבן אדם אכל חזיר, לא רק שבן אדם חילל שבת, הוא גם גרם לאנשים אחרים לחלל שבת. הוא גם הכתיע אנשים אחרים. פה הוא בבעיה מאוד גדולה. מי שמחתיא את הרבים, אומרת הגמרא, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה מאוד קשה. מאוד קשה. אבל דוד המלך מלמד אותנו. זה עבירות של חילול השם. אבא, הלמדה הפרושים דרכך וחטאים אליך ישובו. אני מלמד עכשיו אנשים אחרים איך לא לחטוא. אני מלמד עכשיו אנשים אחרים איך חס ושלום לא להיכנס למקום הזה של החטא. טוב, אני לא יודע, אני מביא, עושה שיעור תורה. שבשיעור הזה אני מזכה את הרבים, את הרבים בארץ ובעולם שישמעו איך לעשות תשובה כמו בן אדם, כדבאי. איך להתחרט על המעשים. בן אדם עכשיו היה מכור להימורים, היה לו מקום של הימורים. איך הוא עשה על זה תשובה? אתם כמה אנשים הוא הכתיא, השם ירחם? כמה אנשים הוא עשה מהם גזל? בלי סוף. תעשה שיעור על גזל. למה? אומר הרמב״ם, אומר השערי תשובה, הבן הוא יונה. נכון, מספיק וידוי, חרטה, קבלה לעתיד שבן אדם עושה, לא לחזור יותר לחטא הזה, הוא מתוודא על זה, הוא מתחרט על זה, הוא מקבל עצמו לא לשוב. אומר הרמב״ם, תעשה גם תשובת המשקל. במקום שחטאת, שמה גם תתקן. במקום שעשית רע לאנשים, שמה גם תתקן. יש איזה מישהי, דווקא לא מזמן, אמרה לי, תקשיב, אבנו, אני מצטערת להגיד לך את זה, באמת, הייתי שותפה, חס ושלום, בהפלה. הייתי שותפה, בחירה, בהפלה שמישהי עשתה. דחפתי אותה לעשות תשובה. דחפתי אותה לעשות הפלה, השם ירחם. התייעצתי עם איזה מישהו, עם איזה רב, עם איזה... אמרתי לו שאני יכולה לקבל על עצמי משהו קל. מה זה משהו קל? אני אומרת כל יום קריאת שמה. אמרתי לה, אשרייך. קודם כל שתדעי שאת לא מצווה בזה בכלל בקריאת שמה. אומרת לי, מה? אמרתי לה, כן. נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. אישה עכשיו לא חייבת להגיד קריאת שמה. למה? כי זה מצווה שהזמן תלוי בה. מגיע עכשיו ערב? צריך לעשות קריאת שמה? לא, גבר צריך. מגיע עכשיו בוקר? הגיע זמן קריאת שמה. אישה לא צריכה לעשות את זה. אומרת לי, אבל זה טוב? אמרתי לה, תראי, על קביעות דרגה 5 לא שמים פלסטר. אומרת לי, למה אתה מתכוון? אמרתי לה, הפלה זה דבר מאוד חמור. הפלה זה אחד מהדברים, את לא רוצה שאני אגיד לך, לא רוצה להפחיל אותך מהרשבי כותב על זה בזוהר. אחדתי על זה גם שהוא, אני אדרוש אותו, שיהיה לי את כל מה שאני צריך, אני אדרוש אותו גם, על כל הנושא של הפלות. אמרתי לה, זה דבר מאוד חמור. שבן אדם עושה תשובה, הוא צריך גם לדעת איך הוא עושה תשובה. צריך רב שידריך אותו איך לעשות, מה לעשות, מה לא לעשות. יש בן אדם שהוא חוזר בתשובה, הוא הורס את כל הבית שלו. הוא יורה בכולם, הוא נהיה גס רוח, הוא נהיה מגעיל, הוא נהיה מנוול, הוא משפיל אנשים, הוא רומס אנשים, הוא לא רואה בעיניים בכלל. אין לו רב. אומר לי, הרב שלי זה ביוטיוב, הרב שלי זה פלוני. אין לו רב שצמוד אליו שמדריך אותו, שמראה לו את הדרך הטובה, איך לעשות, מה להגיד, מה לא להגיד, איך להתנהג, לאיפה מותר ללכת, לאיפה אסור. איפה מותר ללכת בין הטיפות, איפה אסור ללכת בין הטיפות, הוא רב של עצמו. אז מה קורה? הוא רב עם כולם גב. הוא רב עם כולם, הוא לא רואה בעיניים. גם לדעת תשובה, איך לעשות תשובה, צריך לדעת איך. ישר ביום אחד היא שמה חציות פליסה ופה, פה, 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 פה. לא, מי אמר שזו הדרך הנכונה? נכון, צריך ללכת בצניעות. אבל השאלה באיזה דרך אתה עושה את זה? לראות שחזרת בתשובה, נהיית אהוב לפני הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא אומר, יופי, הוא היה בן אדם טוב, עכשיו הוא בן אדם אקסטרה טוב, עם מצוות ותורה ומעשים טובים, ושבת קודש והכל, יופי. לא שחזרת בתשובה ונהיית בן אדם מסוכן.
הגאון מווילנה כותב את זה באבן שלמה. מי שחוזר בתשובה, או מי שהוא אפילו דתי מבית ואין לו מידות, זה הבן אדם הכי מסוכן בעולם. ומה דוד המלך מלמד אותנו? דבר ראשון! בזיונות אתה שותק. מידת הגאווה, כמה צריך לעבוד עליה שבן אדם שהוא מתחזק. לא להחשיב את עצמו לשום דבר. איך אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא? אבא, לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הילכתי בגדולות. עשית אותי מלך, נכון? אבא, תמיד הייתי עם עמך ישראל, עם כולם, ישבתי איתם עם כולם. אנשים מיושבים דוד המלך, הגמרא אומרת, לא ידעו שזה דוד המלך בכלל. הוא לא החשיב את עצמו בכלל לכלום. יודע מה, מהיום הוא מקבל איזה תפקיד בכיר, באיזה חברה מסוימת, כולו מתנפח, ככה. הלו, לפני 10 שניות היית פה איתנו, מה קרה לך? העלית בדרגה, כן? יושבים פה כמה אנשים שהיו המפקדים שלי בצבא גם, כן? עכשיו היית חייל זוטר! פתאום שמו אותך איש קבע, נהיית כזה, איי איי איי! לא, אסור. אבא, ריבונו של עולם, עשית אותי מלך! היום מלך! אף פעם לא הרמתי את העיניים שלי. לעולם לא שכחתי שהייתי רועה צאן. אף פעם! תהליך של התשובה זה עבודת המידות. דוד המלך מלמד אותנו את זה ישר. לא הילכתי בגדולות, עשית אותי גדול, אבל לא הילכתי שאני גדול. הייתי קטן תמיד, שפל רוח. אתם יודעים מה אומר, מה דוד המלך אומר על עצמו? אני תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזוי עם. אני כלום ושום דבר. עליו שהתורה אומרת, הגמרא אומרת עליו, הלכה כמותו בכל מקום, דוד המלך. אתם יודעים למה זה מתחבר יפה לחג שבועות? כי כל התורה שלנו זה מה שדוד המלך מייצג. ענווה, שפלות, הלכה, עבודת המידות. זה נקרא חג שבועות, כי נשבענו לקדוש ברוך הוא בשבועה שלא נעזוב אותו. והוא נשבע לנו שהוא לא יעזוב אותנו אף פעם. דוד המלך אומר, אבא, אני שלך לעולמים. תקה אותי, תרביץ לי, תעשה בי מה שאתה רוצה. שבתך ומשענתך הם הינחמוני. מה זה שבתך? הבומבות שאתה נותן לי, השבט, המכות האלה, זה מה שמנחם אותי. גם שאתה נותן לי משענת לפעמים, הם הינחמוני. זה מה שמנחם אותי. תראו לכם, מי שילמד מי זה דוד המלך לבוריו, ילמד ספר תהילים, הוא לא יאמין מי זה היה האיש הזה. כמה הוא קרוב לעם ישראל. כמה הוא חלק בלתי נפרד מעם ישראל, גם לפי הסוד. דוד המלך כלולות בו כל נשמות ישראל. מי זה היה דוד המלך? שהוא בא לקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף למד שמה, כמדומני. אבא, אתה אוהב אותי? כן. מתי אני אמות? אמר לו, אני לא יכול להגיד לך מתי. הוא אמר לו, יום שבת. אמר לו, תגיד לי, מה הקט שלי? אמר לו, אני לא יכול להגיד לך מתי תמות. אמר לו, טוב, תגיד לי לפחות באיזה יום. אמר לו, אתה יודע מה, בגלל האהבה בינינו ככה? אמר לו, אתה תיפטר מהעולם ביום שבת. אמר לו, אבל יום שבת, תעשה אותי ערב שבת. ערב שבת, מי שנפטר, וואה. מה הזוהר כותב, מה הגאון מווילנה כותב, הראשית חוכמה כותב, מי שנפטר בערב שבת, אין לו חיבור לקבר. מי שילמד מה זה בכלל, מי שיכתוב רק בגוגל או בכל המקומות האלה, וילמד מה זה חיבור הקבר, וואי, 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 השם ירחם עלינו. טוב שאני פטר בערב שבת. אמר לו, לא, יום שבת. אבל אני אהיה מוקצה, אומר לו. מי שנפטר בשבת הוא מוקצה. אמר לו, אל תדאג, אנחנו נתארגן על משהו. אומרת הגמרא שדוד המלך כל יום שבת היה לומד בגרסה. כל השבת היה לומד תורה. מי שלומד תורה, אי אפשר, המלאך המוות לא יכול לגעת בו. מי שלומד תורה, המלאך המוות לא יכול להתקרב אליו. והיה יושב ולומד ולומד ולומד, ויום אחד הוא שומע בחוץ רעשים, בילנות, הוא קם מהלימוד תורה, ירד מדרגה, ומלאך המוות לקח אותו.
מתי זה היה? בשבועות. אז רגע, מה אנחנו לומדים פה? שמה? שהוא ידע את היום, ואלוהים לקח אותו ביום הזה. זאת אומרת, שיום שנקבע לבן אדם הזה, אי אפשר לשנות את היום, אם נקבע לו, אז לא ישנה את היום. זה לא מדויק. של המוות שלו. זה לא מדויק כל כך. אבל פה, לפי הסיפור הזה, זה כן מדויק. זה לא כזה מדויק. כן? זה לא כזה מדויק. זה נושא ושיעור בפני עצמו, התשובה הזאת, שאי אפשר גם לתת אותה על רגל אחת, כי דוד המלך זה בן אדם ספיישל, מיוחד במינו, שזה לא המקום להאריך, אבל בגלל ששאלת אני אספר לך, כן? האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, הראה לו את כל הנשמות שהולכות לבוא לעולם. והוא ראה שדוד המלך הולך להיות נפל, הפלה. יש בזה שתי גרסאות, אחד בזוהר, אחד במדרש, ושניהם נכונות. האדם הראשון אמר לו, רגע, רגע, למה הוא... זה נשמה כזאת, היא נפל? אני נותן לו ממני 70 שנה. אמר לו, אתה בטוח? אמר לו, כן. מיד הקדוש ברוך הוא העביר מהאדם הראשון לדוד המלך 70 שנה. כמה זמן חי דוד המלך? 70 שנה. מתי הוא נפטר? ביום שבת. באיזה חג? שבועות. שאנחנו סופרים 7 שבועות. עד כל ספירת העומר זה 7 שבועות. בגלל זה דוד המלך הוא גדול הגדולים. אז דוד המלך זה לא דוגמה, כי נקצב לו בדיוק 70 שנה. הבנת? נקצב לו 70 שנה. ואז אחרי האדם הראשון התחרט על זה ורצה להחזיר ואי אפשר כבר להחזיר ונגמר, תת ה-70 שנה נגמר. אדם זה הראשי תיבות, אדם, דוד, משיח. דעו לכם שהתורה שלנו כולה זה ים רחב הכי גדול. אבל מה שהקדוש ברוך הוא הכי רוצה מאיתנו, אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילת 18. הרוצה בתשובה. מה זה תשובה? אני מתחרט על מה שעשיתי. אני מתוודע את זה לפני הקדוש ברוך הוא, בווידוי דברים, אומר לו, אבא, עשיתי ככה, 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 ככה. אני מתחרט על זה, ואני מקבל על עצמי יותר לא לשוב לזה לעולם, בחיים. זה תשובה, רבותיי. יש לך כמה תחנות במשך השנה לעשות את זה, וכל יום בן אדם יכול לעשות תשובה. אבל יש ימים שזה מעבורה הרבה יותר, שמי שעושה את זה, זה הדבר הכי גדול לקדוש ברוך הוא. אחד מהם זה שבועות. זה הלילה הקדוש הזה מחר. זה הדבר הכי נשגב שיש לשם יתברך. הימים האלה, הימים של ספירת העומר, ראיתי שבאחד מהספרים כתוב שמי שעושה תשובה בימי העומר, לא צריך לעשות תשובה בעשרת ימי תשובה. הוא כבר עשה תשובה, כי הימים האלה הם במילה קדושים. לא היה אכפת לו, תדעו לכם. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו, אולי שמתחבר לשיעור הזה. ואני בטוח שזה מתחבר לשיעור הזה. כי זה מה שמצופה מכל אחד מהיהודים שיושב פה. מי שמגדיר את עצמו וחי יהודי, ואוהב את היהדות, ואוהב את התורה. זה מה שמצופה מכל יהודי, מה שאולך להגיד לכם עכשיו. שתדעו לכם את זה. לדוד המלך, כמו שאמרתי לכם, לא היה אכפת לו שמבזים אותו, שמשפילים אותו. הוא עצמו אמר את זה על עצמו. אני תולעת ולא איש. תולעת זה דבר מבוזה. חרפת אדם, אני הבן אדם הכי חרפה בעולם. חוץ מכבודו של דוד המלך. ובזוי עם. אני הכי בזוי בכל עם. דוד המלך אמר את זה על עצמו. אבל שהוא שמע שמבזים ומחרפים את הקדוש ברוך הוא ואת תורת ישראל, הוא לא שתק. שגוליית חירף וגידף את הקדוש ברוך הוא, הוא לא שתק. את מערכות ישראל, הוא לא שתק. ואני רוצה להגיד לכם משהו. מה זה מערכות ישראל? מה זה המערכת הזאת של עם ישראל? ואם אתם רוצים לקחת משהו מהשיעור הזה, מכל מה שדיברנו ביחד, תיקחו את הדבר הזה. תקשיבו טוב. יש אנשים בתוכנו שהם לא יודעים את זה.
אבל לפי רבנו יונה, שהוא אחד מרבותינו הראשונים, וגם לפי דוד המלך, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. הוא אחד משונאי השם. תקשיבו מה הוא אומר. ועניין שונאי השם נמצא לפעמים גם באנשים שעושים מצוות, ונזהרים קלה כבחמורה במעשה לשון, ונפשם רעה בקרבם, בהיותם רואים את עוסקי התורה, את האנשים שלומדים תורה, וירא השם. הוא אומר, על האיש ההוא שלומד תורה, תראה מה הוא אומר, כי הוא שונא השם, שהוא מחרב ומגדף אותו, ומשפיל את לומדי התורה. כי כל התורה בעולם זה בזכות הלומדי תורה. וכל הלומדי תורה זה הקדוש ברוך הוא. ואם אתה שונא את הלומדי תורה, אומר השערי תשובה, אתה שונא את הקדוש ברוך הוא. וכל חיזוק שאחד מתחזק ומתגבר כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ויש לו עין צרה, מה הוא? הוא שונא השם. אתה רואה עכשיו שבנו איזה בית כנסת, אתה רואה עכשיו שבנו איזה ישיבה בשכונה, כמו האלה פה מהאזור שלכם, שעושים הפגנות מול הישיבות. אפילו הם עושים קידוש בבית. אפילו הם עושים מצוות. אפילו יש להם איזה כיפה לקטנה על הראש. אומר השערי תשובה, הם שונאים את הקדוש ברוך הוא. כי הם שונאים את לומדי התורה. ומי ששונא את לומדי התורה, אומר השערי תשובה, רבנו יונה, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, משנאך השם, אסנה. אבא, מי ששונא אותך, אני שונא אותו. ובמתקוממך, את קוטט. מי שמתקוטט על התורה, על התורה שלך, אבא, אני לא שותק לו. אני אבזה אותו גם. אני אקלל אותו, אני אקום עליו. אני אשפיל אותו. אני אקרא לו בשמות בשיעורים שלי. כי אסור לבזות את לומדי התורה. כי מי שמבזה אותם, מבזה את הקדוש ברוך הוא. לפי השערי תשובה הוא שונא השם. אומר, וכן כתוב על שמואל, שמואל הנביא, שהוא בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו, תראה מה עושים לי. אמר לו, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליהם. אתה חושב שהם שונאים אותך? הם לא שונאים אותך, הם שונאים אותי. הם רוצים להעלים את השם שלי בעולם. הם רוצים להעלים את הקדוש ברוך הוא. הם שונאים את התפילין שלי. הם שונאים שהם מניחים לאנשים אחרים תפילין. הם שונאים לבוא לבית כנסת. הם שונאים את הבית כנסת. כי הם שונאים את לומדי התורה. כי מי שמבזה את התורה ומבזה את לומדיה, הוא שונא השם. וזה מה שדוד המלך לימד אותנו. משנאך השם, מי ששונא אותך, אני אשנא אותו. ומתקוממך את קוטט, אני גם מתקוטט איתו, אני לא מפחד ממנו. אני מפחד רק ממך אבא, מאף אחד אני לא מפחד. אומר, וכן אם יאהבון כבוד הרשעים, ישלמו על אפר, משלמים על אפר. עכשיו בן אדם בנה בית, עשה מטבח כפרי, 150,000. קנה טלוויזיה, תושיבה, העמיד אותה על עמוד, 60 אינץ'. עשה קירות, קרניזים, הכל. דלת ענקית, בית פרטי, 8 מיליון שקל, בריכה, שתי מכוניות, מפאר את עצמו. הזמין דלת מיוחדת מבלגיה, הביאה לו אותה באונייה. אתה אומר לו, מזוזה ליד הדלת, טובה, 300 שקל. מה, הוא גנב הסופר סתם? מה, הוא גנב? לא אכפת לו לשלם על אפר, אומר רבנו יונה. על אפר הוא משלם. הוא מזמין זמר ב-70,000 שקל. אבל אתה אומר לו, שיעור תורה, צילום, עריכה, צלם, דלק הגענו לפה. מה, גנבים? למה זה עולה ככה? זה לא יפה? לא אכפת לו לשלם על האפר. יש אנשים, בית הכיסא שלהם בבית, השירותים, השנדליר שיש להם,
בתוך בית הכיסא. הבית שימוש שלהם יותר יפה מהעולם הבא שלהם. כי הוא משלם על הפר, לא אכפת לו. רבותיי, תשקיעו בתורה הזאת. רוצים לרמוס אותה. רוצים לקחת לנו אותה. תולים ברחובות בלי הכרה, במיוחד במקומות האלה פה, בעיר שאנחנו נמצאים בה. לא למדינת הלכה. והוא סוחף אחריו ציבור שלם. רק הלכה. רק תלמוד תורה. מי שאוהב את הילדים שלו באמת ישים אותם רק במקום שיש שם תורה. צועק בכנסת, ליבה, ליבה, אין לו לב בכלל. מוריד אותם לתאום, מוריד את התלמידים לתאום. איזה תאום? כל שני וחמישי ילד בן 14-15 מתאבד פה כי לא לימדו אותם מה זה ואהבת לך כמוך. לא לימדו אותם קצת פרקי אבות. זה שעומד מולי, צריך לאהוב אותו ולכבד אותו, בדיוק כמו שאני אוהב את עצמי. יהיה כבוד חברך, חביב עליך כשלך. כבוד ממונך, חביב עליך הכל, גם את הכסף שלו. גם אותו אתה צריך לאהוב כמו שאוהב את הכסף שלך. לא לימדו אותם את זה. מביישים ילדים בקבוצות, בוואטסאפ, בפייסבוק, באינסטגרם, שיימינגים מפה עד הולך. שאלתי איזה ראש ישיבה אחת, עשית איזה שיעור שלם. אמרתי לו, אפילו שתי ראשי ישיבות שאלתי. פעם היה דבר כזה שיימינג, אומר לי, וגם מחד ושלום אם היה, הילד הזה כבר לא היה יותר. יש לו ניצוצות של קורח, מורד. לוקח אנשים איתו במפלגה, לא מתבייש. מיד הוא לא פה. תדעו לכם, מי שיש לו את התורה הזאת, מי שמשקיע בתורה, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. מי שעושה את התורה הזאת לפניו תמיד, כל יום בבוקר, כמו דוד המלך, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בלמות. אם אני בלי השם על ידי, אני נופל, אני גמור. זה השחק שבועות הזה. זה דוד המלך לימד אותנו. עזבו את זה שהוא היה בעל רוח הקודש ולומד תורה, הוא קודם כל היה בן אדם. כי התורה מלמד אותך להיות בן אדם. רבנו, דרך ארץ קדמה לתורה וזה, אתה יודע? נכון, זה משנה באבות. אבל זה ממשיך גם. כי בלי תורה אין דרך ארץ. יש הרבה אנשים, כמו שאמרתי לכם, הם חכמים גדולים. יש להם תואר בפיזיקה, תואר בטכנולוגיה, הידרולוגיה, קונולוגיה, והכל יש לו. אבל אתם ראיתם פעם איך הוא אוכל? ראיתם פעם איך הוא יושב עם אנשים? אתם פעם, אם יש לו מידת ענווה? כי בן אדם שהוא למדן גדול ואין לו את התורה הזאת, יכול להגיע לרמות של גאווה סרוכה שאתם לא מאמינים. אתה בא אליו בבית חולים, אתה אומר לו, דוקטור? אני לא דוקטור, אני פרופסור. אתה לא רואה את התעודות פה? נשמה, האבא פה עוד שנייה הולך, אתה מבלבל לי את המוח. אתה נורמלי? איפה שאין תורה, אין את זה. התורה מלמד אותך מה שדוד המלך לימד אותך. מאיפה דוד המלך, אתם חושבים, למד את זה שהוא אמר, אני תולד ולא איש? אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. משה רבנו אמר, ואהרון, ואנחנו מה? מי אנחנו בכלל? אנחנו כלום. אנחנו שום דבר. מי אנחנו? כלום. לא סתם משה רבנו זכה לתואר הזה. והאיש משה, הענב מכל האדם אשר לפני האדמה. הוא איש האלוקים אבל. איך הוא נהיה איש האלוקים? שהוא החשיב את עצמו לכלום. באדמה. לאן אני הולך בסוף? לאדמה. בן אדם לומד תורה. אחרי זה הוא גם יכול להעביר את זה הלאה לילדים שלו. להראות להם מה זה התורה. שהשם יזכה אותי קודם בעזרת השם. אתם יודעים, לפני כמה ימים הייתי ב... אמרו לי שזה איזה תהלוכה שעושים הבית ספר של הבת שלי. תראו לכם שאחד הדברים שאמרתי לאשתי לפני כמה שנים שחזרנו בתשובה,
שאני רוצה שיהיו לי ילדים שילמדו רק בתורה. רק במקום של תורה. של זה הביא אותם לעולם. לא שילמדו מי זה פיתגורס, מירגורס. לא אומר שזה לא חשוב. זה חשוב, אבל חשוב להיות שיהיה בן אדם תורה, מידות. כל השאר, אפשר אחרי זה להוסיף בסוף, זה מה שאתה לוקח מפה. תורה, מצוות, מעשים טובים. זהו. אז אמרתי לאשתי שאני רוצה. אז הם עשו כזאת הופעה, בת שלי בכיתה א', שתהיה בריאה, והם שרו את מה שדוד המלך אומר. ממש, התחלתי לבכות שם כמו ילד קטן. אמרתי, היה שווה כל התהליך של התשובה בשביל הרגע הזה. שיפתי בבית השם, כל ימי חיי. זה מה שדוד המלך אמר. מה אני רוצה? לשבת בבית של השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. איך אורח עכשיו שהוא בא לבית? איך הוא מרגיש כיף, נכון? אני רוצה לשבת בבית שלך, ריבונו של עולם, אבל להרגיש כמו אורח. כאילו רק באתי לביקור. אבל כל החיים ככה להיות. זה מה שהוא זכה בסוף. אתם יודעים איך בכיתי? איך היה לי כיף? היה לי רגע של נחת, השתבח שמולד מהימים שאנחנו עוברים, אולי קצת הלא פשוטים, אבל השתבח שמולד. שהשם מראה לך קצת נחת. הנה, זה הנחת. שהילדה, הילד בעזרת השם, ילמדו במקומות של תורה. מי שלא שם את הילדים שלו במקומות האלה, ישימו לו דגל של המצעדים על הרצפה בגן, ויעשו... אתם יודעים למה אני מתכוון, כן? זה מה שרוצים לקחת אותנו היום. למקומות האלה. לשמה. זה השיעור שלנו היום, רבותיי. לדבוק בקדוש ברוך הוא, אתם יכולים, יש לכם צ'אנס לעשות את זה ממחר בחג השבועות בלילה. ללכת, תדעו לכם, אחד ההתעוררות הגדולות שהיה לי לפני כמה שנים טובות, זה שאתם לא תאמינו, כן? היינו עדיין רחוקים, היינו עדיין, לא על אף אחד, כן? אני לא אוהב ככה להגיד את המילה הזאת, כי אין אצלי דבר כזה שנקרא חילונים. יש אנשים שהם רחוקים, שהם עוד לא זכו. וככה היינו גם אנחנו, אני לא אשכח את זה אף פעם איפה הייתי. והלכתי להביא מבית כנסת, בחג שבועות ברגל הלכתי, התארחנו באיזה מקום, הלכתי להביא מהם אש. למה? ביקשו שם להדליק כל מיני סיגרות וזה וזה וזה, והם ביקשו ככה להדליק. אז הלכתי, הבאתי להם אש. אז נכנסתי לבית כנסת, ואני רואה כל מיני נרות כאלה שישאירו לאנשים, כי מותר בחג להעביר מאש לאש, ואני רואה כל מיני אנשים לומדים. אני לא עצמי מה זה. לא ידעתי מה זה אפילו. רק אחרי זה בדיעבד הבנתי שהם עושים את תיקון ליל חג שבועות. שהתיקון הזה יש בו הרבה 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 טעמים למה עושים אותו. אחד מהם זה שיושבים ולומדים כל הלילה כי עם ישראל לא יתעורר בה. בעלות השחר וכו'. אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי. להישמע לכם קצת מוזר. אבל אתה בוחר באיזה דרך אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעיר אותך. בסוף כולם מתעוררים. שאלה באיזה דרך זה היה. יש חלק שמתעוררים בצורה אחת, יש חלק שמתעוררים בצורה אחרת. והמבין יבין. יש כזאת, איזה מישהי, השתבח שמולד, שמחה אותי מאוד. היום היא דיברה איתי בטלפון, אמרה לי, תדע לך, בזכות השיעורים שלכם הרב, אני מתלבשת היום בצניעות, אני הולכת בדרך השם, רק משיעור אחד ששמעתי, שהבנתי שעוד יש לי סיכוי, שחשבתי שאני במקום הכי רחוק בעולם, שחשבתי שאני זהו, אני גמורה לגמרי, כי אמרו לי שאני גמורה לגמרי. היא שמעה שאני מספר על איזה מישהי בעלת תשובה אחת, שכתוב עליה שהיא הייתה עם 5,000 גברים. שמעתם מה אמרתי? 5,000 גברים. היא עסקה במקצוע הכי עתיק בעולם. קראו לה רחב. והיא, שפלשו ליריחו, היא עשתה עסקה עם המרגלים שבאו. אמרו, את הבית שלי, אני מחביאה אתכם, את הבית שלי אתם לא הורסים. רק בתנאי אחד. שאתם נותנים לי לחזור בתשובה.
אמרו לה, טוב, טוב, בסדר. איזה תשובה כפר עליך, מה מדברת? איפה תלכי? אחת מארבעת הנשים הכי יפות בעולם, רחב, הייתה. פלשו ליריחו עם ישראל עם יהושע, הפילו את החומות, הסיפור המפורסם, המעשה המפורסם. יוצאת החוצה, בוכה על האבן שלושה ימים. בבקשה, תגיירו אותי, אני רוצה לחזור בשביל. הייתה גויה בכלל. לא, לא גירו אותה. לא, לא מגיירים כזה מהר, רוצים לראות אם זה לשם שמיים באמת. לא, לא גיירו אותה. בכתה, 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 בכתה. בסוף גיירו אותה. מי התחתן איתה? יהושע בן נון, העוזר של משה רבנו. גדול הדור! הרב הראשי לישראל! הוא התחתן איתה עם רחב. ויצאו ממהם שמונה נביאים ונביאות. כל הנביאים שאתם רואים, ירמיה, זה הכל הצאצאים של רחב. תראו מה זה תשובה שבן אדם עושה! מה אמרתי לכם? תהילתו עומדת לעד. איך אתה רוצה שיזכרו אותך בעולם הזה? זה הכי חשוב, תזכור את זה. שהיית המלווה הכי גדול, המאמר הכי גדול, הנרקומן הכי גדול, האלכוהוליסט הכי גדול, אה? גם, התורם הכי גדול זה גם טוב. ראית את, בקורונה, קברו את שנדלסון, אתם מכירים את שנדלסון? שנדלסון קוראים לו? זה אחד מהשירים הכי גדולים שהיו, שבארצות הברית. כמה אנשים היו בלוויה? 10. 10 אנשים. למה? היה קורונה, היה זה? היה תורם לעולם הישיבות הרבה, וזוכרים אותו. אבל התורה נקנית ב-48 קניינים. יותר גדולה מהכהונה, התורה. מי שיש לו קניין של תורה, זה הכי גדול מהכל. רבי עקיבא והתורם, רבי טרפון. שניהם גדולים. רבי טרפון היה רב בעצמו. רבי עקיבא נזכר לעולמים. גם רבי טרפון. אבל רבי עקיבא זה גדול הגדולים. למה? מה היה לו? תורה. 40 שנה עם הארץ, 40 שנה תלמיד חוכם, 40 שנה מנהיג את עם ישראל. למה? תורה. דוד המלך, למה הוא נזכר ככה? תורה. משה רבנו? תורה. אברהם, יצחק, יעקב? תורה. כל התנאים? תורה. רבי שמעון, למה הוא כזה? מיליון איש כל שנה, מיליון, אפילו יותר, 2 מיליון איש כמעט. כל שנה באים אליו לקבר. למה? תורה. מה היה לו? תורה. היה עני מרוד, לומד, שותה מים, אוכל חרובים, מה החזיק אותו? תורה. דוד המלך לימד אותנו, מה זה? תשובה. אתם יודעים, שמחתי היום שהיא אמרה לי את זה. שמחה גדולה הייתה לי, מאוד. למה? אתה רואה שיש פירות, שטבח שמולד. אתה שמח בזה, אתה לא מקבל כל היום טלפונים על התאבדויות, הרב אני צריך עזרה בזה, הרב אשתי גמרה אותי, הרב זה. יש גם הודעות של נחת. תבשרו גם לאנשים לפעמים גם בשורות טובות. תסמכו אותם בדברים קטנים. אחרי השיעור שלך, אחרי השיעור שארגנת, היה ככה וככה, שמחתי לשמוע. אחרי זה וזה, אחרי השיעור ששמעתי, אני לא נוגע יותר באישה אחרת. יודעים איזה תגובות? בן פורת יוסף, על השיעור שעשינו עם האבון של אשת איש, בן פורת יוסף. מהאנשים, זה הגיע למאות אלפי צפיות. בחור, שאני אוהב אותו מאוד, ארגן את השיעור הזה, שחף חובב ביוקנעם. אמר לי, רבנו, אתה בוחר את הנושא. אמרתי לו, תזכור. אמר לי, כן, אתה בוחר. מאות אלפי צפיות השיעור הזה הגיע, מהתקצירים שלו גם, וגם מהזה, הכל ביחד. תראו מה התורה עושה. אומר לי, שלא תחשוב, אין לי נגיעה במה שאמרת. אבל האנשים שישבו שם, הייתה נגיעה. אתה דיברת וקלעת בדיוק למטרה. אמרתי לו, זה לא אני. זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. זה סייעתא דשמיא שצריך הרבה. צריך שכל כך הרבה אנשים יתחברו. תראו, להבדיל אלף הבדלות. אם היינו מארגנים פה מסיבה, כמה אנשים היה פה עכשיו? אומרים אלכוהול וסושי וזה, נכון? למה? תומה, טיק טק. שיעור תורה, בן פורת יוסף יש בו קדושה, בעזרת השם תארה, זה משנה אנשים, זה גורם לבן אדם לחשוב אחרת, לחיות אחרת, למצוא אישה. רגע, הרב עכשיו אמר שצריך אישה צנועה, אז אולי גם אני אהיה צנוע, השם יזווג לאישה צנועה.
רגע, אני רוצה בחור בעל מידות, שיהיה לו מידות טובות. אז גם אני צריכה להיות בעלת מידות טובות. אני רוצה איזה בחור שיפרגן לי, גם אני צריכה לפרגן. יש לי שיעור שעומד לצאת עוד כמה ימים, המעלה של הפרגון ועין טובה, ומה זה עין טובה? וכמה צריך שבן אדם יהיה לו עין טובה? ואוי ואוי, ואוי לו משלו, יש לו עין צרה. התורה, יש בה הרבה נושאים, רחבים מן הים. לקחתי היום איזה נושא, שאני חושב שזה אחד הנושאים הכי חשובים. מה זה תשובה? איך לעשות תשובה? מי מדריך אותך בתשובה? לאן אתה רוצה להגיע? זה צריך להיות במדרגות מסוימות. אבל העיקר שאתה שב לקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא רוצה בתשובה. לא כתוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה בכל התורה חוץ משהוא רוצה שנשוב אליו. זה הדבר הכי חשוב שיש. התורה מרפא את הכל. מרפא לכל נפש. שאלה היא, מה אם אתה רוצה? אם אתה רוצה, שם יעזור לך. בן אדם שרוצה להתאר, מסיים בידו. פתאום יש איזה חבר מביא לך תפילין, פתאום איזה חבר לוקח אותך לאיזה שיעור, פתאום מי שרוצה להתאר. הרוצה להתאר, מתארים אותו. אבל הבא להתאמה, פותחים לו. אתה רוצה להתאמה? בוא חביבי, בוא. יש מלא מסיבות, יש מלא וודקה, יש מלא ירוק, יש מלא לבן, בוא רק תתאמה, בוא תתאמה. אבל אם אתה רוצה להתאר, יסייעו בידך. יזגו לך רב טוב, חבר טוב, חברים טובים, תשנה את הסביבה שלך. מה דוד המלך מלמד אותנו? אשרי האיש שלא הלך בעצת רשעים. ובדרך חטאים, איפה שחוטאים, לא עמד. ומושב לצים, איפה שמתלוצצים כל היום, לא ישב לרגע אחד אפילו. כי מה? כי אם בתורת השם, חפצו. אם אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא, אל תשב, אל תעמוד, אל תהיה שם רגע אחד אפילו. איפה שיש לצנים ורשעים, למה אתה תלך אחריהם ברגע אחד? בשנייה אחת. אז זה נוגע להכל בחיים. לאלכוהול, במיוחד לאימורים, מי שמכור לאימורים, מי שמכור לכל הנושא של הפוקר והדברים האלה, דע לך, אתה, השעון שלך, אתה קצוב בזמן, עד שהפצצה תתפוצץ. אתה קצוב בזמן. עד שתבוא לאמא שלך ותדפוק לה בדלת, אמא, אני חייב 200,000 בבטים. הם רוצים לרצוח אותי. אמא, אני חייב ככה וככה, אמא. אמא, הם רוצים להרוג אותי, אמא. מה אמא עושה? היא מוכרת את הבית. משכנת את הבית, לוקחת הלוואה. להתרחק מהמקומות האלה, למחוק, לחסום את האנשים האלה בטלפון. אלה שמזמינים אתכם, אלה שאומרים לכם, הנה זה חם והנה זה קר, ותבוא לשולחן החם, ותבוא חמש חמש, ותבוא! תבוא אתה עבוד. תבוא אתה מת. אתם שומעים את זה עכשיו, את כל הנקישות האלה? אתם שומעים את זה? אתם יודעים מה זה? זה זה. זה זה. יש מקום אחד בעולם, יכול להיות בו גן עדן. יש מקום אחר בעולם, ממש על ידו, יכול להיות בו גיהנום. קחו את זה איתכם, את השיעור הזה, לכל החיים. לשוב בתשובה זה להפסיק לעשות מעשים לא טובים. קודם כל, דוד המלך שואל בתהילי, מי שילמד את זה, אוי איזה מתוק יהיה לו. מי האיש שחפץ חיים? מי רוצה חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשונך מרע, ושפתיך, שאתה מרמה אנשים, מדבר מרמה. סור מרע, קודם כל, תפסיק לעשות דברים רעים. אחרי זה, תבוא לקדוש ברוך הוא, תעשה טוב. מישהו אמר לי אתמול, איך אני מתחיל לשמור שבת? קודם כל, תפסיק לחלל. לא ביקשתי ממך בית כנסת, לא ביקשתי ממך כלום. קודם כל, אסור להדליק אור, אני לא מדליק. אסור לנסוע, אני לא נוסע. יהיה קשה בהתחלה. חודש, חודשיים, שלושה, אחרי זה אי אפשר להיפרד מזה. אתה רק רוצה שהשבת כבר תגיע, נמאס לך מהטלפון שלא מפסיק, והוואטסאפים, טלפון בצד, בתוך הארון. טלפון הוא בצד, בתוך הארון, שם אותו, נגמר. שיעור ביום שבת, שיעור זה, הולך. עונג. קשה קצת בהתחלה. קשה לשנות הרגלים. קשה, הדברים קשים. לשוב לשם זה לא קל.
גם היצר הרע לא משחרר כזה, מהר יגלה לכם סוד. כל פעם זה יתקוף אותך מכל מיני כיוונים, אבל אתה תהיה יציב, נכון, קיים, ישר, נאמן, אהוב, חביב, נחמד, עד הסוף עם השם. תראו לכם, זה עניין של החלטה ועניין של רצון. פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. מי כתב את זה? דוד המלך. למי הקדוש ברוך הוא נותן? למי שיש לו מה? רצון. אבא, יש לי רצון. מי שיש לו רצון, רבותיי, יכול להגיע לגדולות. כל העניין הזה, אני רוצה. אני רוצה להפסיק לעשן. אני רוצה להפסיק לאמר. אני רוצה להפסיק לעשות לאמא שלי רע. אני רוצה להפסיק לעשות לאבא שלי רע. כל עניין של רצון. זה השיעור שלנו. לשוב לשם ברצון. בסדר? איך השיעור? רוצה להגיד קודם כל תודה רבה למשפחה היקרה, משפחת כל שהזמינה אותנו. שהשם יתברך ייתן לכם כלבבכם הטוב. וכל עצתכם ימלא בעזרת השם. שיהיה בבית הזה כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה. שיבואו לפה בעזרת השם קלות טובות, עם יראת שמיים ומידות טובות. ושהשם יזכה אתכם לכל הברכות שבתורה, ויזכה את כולם פה לכל מי שצריך זיווג, זיווג הגון בעזרת השם. כל מי שצריך פה בעזרת השם פרנסה טובה, פרנסה טובה. ישועה, מי שצריך בו כל הישועות, אין דבר שיש בו כמו בשיעור תורה, שמלמדים את האדם מה ראוי לעשות, מה לא ראוי לעשות, מה כן, מה לא. אין ברכה גדולה בעולם יותר משיעור תורה. יש לשם, יש לקדוש ברוך הוא שמחה בשמיים אדירה, ולי עם הקדוש ברוך הוא יש שמחה, אני הקטן שבקטנים, הגרגיר אפר שלו, בוודאי שיש לי שמחה גדולה. שיש שיעור תורה, שיש כיף, שבאים אנשים שהסכימו, השתבח שם הולד, לבוא ולממן את הצילום ואת העריכה שבעזרת השם תהיה פה. ייצאו מזה גם כמה תקצירים שיגיעו לעשרות אלפי אנשים בעזרת השם ברחבי הארץ והעולם. ממה? משיעור תורה, שבתעצומות נפש, בעניין של יומיים, ארגנו ואנשים באו, ובעזרת השם, השיעור הזה גם יעלה. בזכות אנשים טובים כמוכם, שבמקום להשקיע באפר, כמו שאומר רבנו יונה, הם משקיעים בדבר שהכי צריך להשקיע בו. שהשם יתברך אוהב אותו הכי הרבה מכולם. שזה מחר, שזה מתן תורה. זאת התורה. זאת התורה. צערי משקיעים היום בהרבה דברים אחרים, לא משקיעים בתורה. להשקיע בתורה. מי שרוצה להזמין בעזרת השם שיעור תורה כמו שהמשפחה היקרה לי פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן מיד, 052-977-1033, עוד פעם, 052-977-1033. אני מודה לכם, לכל הקהל הקדוש, לכל מי שבא לפה, כל מי שבא ושמע את השיעור הזה, וגם אני מצטער שצעקתי פה וככה, השכנים הנחמדים, הטובים פה, גם הם הוצאים לנו קצת רעש עכשיו, אבל השתבח שם הולד שיצא מפה, אני מאמין, הרבה דברים טובים, וראיתי שהרבה ככה עשו לי כן כן עם הראש, בכל מיני זדה, וראיתי שהוא עשה לו ככה, אתה רואה גם אתה כזה, גם אתה זה כזה, זה זה, אתה רואה, זה בדיוק זה, זה בדיוק מה שהרב אמר, זה זה זה, זה פה, זה שם. היו פה הרבה חיוכים, הרבה כפות, הרבה זה. למי? אין חג שבועות? אז בואו אנחנו נשאיר לו היום. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת לשייקה. היום. הולדת בערב חג שבועות יש. 30 אחר. שי, מחר בסיוון, אתה יום יום בסיוון? אני בשבוע שנה בסיוון. ידע לך, בקשר למה שאמרת, מחר, בחג השבועות, כתוב שאדם, כתוב, דוד המלך אומר, בני אתה, אני היום ילידתיך, שאל ממני ואתנה. הקדוש ברוך הוא אומר, בני אתה, אני היום ילידתיך, היום יצאת לעולם, שאל ממני, משאלה, ואתן לך אותה, ואתנה. דוד המלך אומר את זה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשאל ממני, מה שאתה רוצה, מתי? ביום הולדת שלך. מתי יום הולדת? מחר. יום אחד שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם עוד שנה לחיות. טוב, מה עשיתי שנה אחורה? מה עשיתי שנה אחורה? את
תחשוב. שם, תן לי לחיות עוד שנה. איך אפשר להודות הכי הרבה? ככה יסתדר לנו. להודות לשם יתברך, שיעור תורה. אבא, אני מודה לך. איך אני מודה לך? אני עושה לך שיעור תורה. אפילו לא ידעתי את זה, כן? את זה, אם אני לא טועה, אני לא זוכר שעברו איתי על זה שאגרו אותה את השיעור, אבל תראו מה זה. איך אני מודה לשם יתברך, שהוא נתן לי עוד שנה לחיות. תראו לכם, לאחרונה אני מוזמן, לא על אף אחד מעם ישראל. לא על אף אחד, יום, כל יום, יומיים, דום לב, דום לב, דום לב, דום לב, דום, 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 דום. בלי הפסקה, נורא. נורא. אתה לא יודע מתי אתה כבר לא תהיה פה. אתה לא יודע מתי אתה מגיע למקום ההוא שדיברתי איתכם בהתחלה, ההוא שעשה לייב מבית הקברות. אתה לא יודע מתי אתה תגיע לשם, השם ירחם. שכל הקהל הוא בעזרת השם יהיה פה עד 120 שנה, כן? לכולם פה בעזרת השם, בעזרת השם. אבל אתה לא יודע מה מימו. והדרך הכי טובה זה להודות לשם יתברך במה? אבא, הדבר שאתה הכי אוהב בעולם, תורה. תודה שנתת לי עוד שנה. תודה ששמעתם אותי, קהל קדוש. אני רוצה שבעזרת השם השיעור הזה יהיה להצלחת כל המארגנים ותורמי הערב הזה, בעזר השם. שכל הצילום שבאנו לפה, ובעזרת השם שהשיעור הזה יעלה, זה יהיה להצלחתם. גם שכל המשפחה פה בעזרת השם. ושנזכה בעזרת השם להגיע לעוד שיעורי תורה ולהפיץ תורה בעזרת השם ולזכות את הרבים, כי אין לקדוש ברוך הוא יותר יקרים ממזכה הרבים. דוד המלך היה מזכה הרבים, והוא הכי אהוב אצל הקדוש ברוך הוא. שנמשיך להיות אהובים אצלו, ונמשיך להיות שמחים בתורה ובשמחה שלו תמיד. בעזרת השם, יהיה לך הרבה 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 מזל טוב, שייקי היקר. השם יתברך, ייתן לך ברכה, הצלחה, אושר, בריאות. זיוו הגון בעזרת השם, שיזכה לכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם שוב פעם. קהל קדוש, עוד משהו אחד רגע, אחד אחרון, שהשיעור הזה יהיה בעזרת השם גם לעילוי נשמת, להבדיל אלפי הבדלות, למשה בן אסנת, למשפחת מימון, שזה מי שהביא לי בעצם את הספר הזה, שזה חבר ילדות שלי, שממש מגיל אפס, שלצערי הרב בשנה האחרונה הוא שם קץ לחייו, הוא עשה תהליך תשובה ארוך מאוד ודברים שהיו לו מעמסות בחיים, ואני רוצה גם בעזרת השם שהשיעור הזה יהיה גם לגילוי נשמתו. תודה רבה לכם שוב פעם על זה ששמעתם אותי ושבאתם. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. תודה רבה רבה לכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.